שלום לכולם, פרשת ואתחנן, תשפ"ג. לזכות עם ישראל לגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת ואתחנן. משה מתחנן להשם להיכנס לארץ ישראל. שימו לב, זכינו אנחנו למה שמשה רבנו לא זכה, ודורות רבים לא זכו. צריך להכיר תודה, זה לא מובן מאליו. הקדוש ברוך הוא עוצר אותו מלהמשיך בתחנוניו ממספר סיבות. אחת מהן, שאם הוא היה ממשיך בתפילתו היא הייתה נענית, וזה היה יוצר בעיות אחרות. אבל מאפשר לו להביט עליה מרחוק, בדומה אולי לראיית לוויין, ולחזק את המנהיג הבא, יהושע. משה ממשיך עם המלצות לעם, להקשיב וליישם את התורה, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, ולא לעבוד עבודה זרה. תזכורת למעמד הר סיני, זכרו, זהו מעמד שלא היה כמותו מעולם, ושוב, אל תשכחו את המצוות. משה חכם ונביא ויודע כמובן שכן תשכחו בשלב מאוחר, לאחר שתתרגלו לטוב ונושנתם בארץ, תעשו הרע בעיני השם ותחויבו גלות. זכרו את הניסים במצרים, ביציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא בחר בנו, שמרו מצוותיו ונאריך ימים בטוב. הבדלת 3 ערי מקלט הרוצחים משגגה. משה חוזר על מעמד הר סיני כולו ו10 הדיברות בפני כל ישראל. בפרשה מובאים פסוקי שמע ישראל, בפסקה הראשונה מתוך 3. תזכורת לכל הטוב שקיבלנו בארץ ישראל, זהירות מעבודה זרה, אתם עם קדוש להשם, והשם בחר בנו להיות לו לעם סגולה מכל העמים, מאהבתו אותנו וזכות אבות. נקודה למחשבה. לא תוסיפו ולא תגרעו. לאן אפשר לקחת את הפסוק הזה? כל אחד יחשוב בעצמו. תשובה אחת אפשרית מתוך כמה בסוף. פתגם הפרשה, יש כמה. לדוגמה, השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. עם סגולה. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. א', זה פסוק מפורש. ועשית הישר והטוב בעיני השם למען ייטב לך. אפשרות נוספת, ואתחנן אל השם בעת ההיא. במדרש ילמדנו, המוכר לנו יותר כמדרש תנחומה, לומדים מכאן, אל תשאל לו בשעת נדרו. אמר משה, שעת כעס ושעת שבועה איני מדבר עכשיו. המתין שנה, ואז התחנן להשם. כך כותב הרשב"ם, נכדו של רש"י. תשובה לנקודה למחשבה, אחת מיני כמה. מדובר בפסוק לגבי מצוות השם. לא תוסיף ולא תגרעו, כן? יש דברים שכדאי להוסיף בהם, עשיית חסד וטוב, או לגרוע, מעשים שהם הפך הטוב. צריך לעשות דברים בצורה מאוזנת, ולזכור שלפעמים להוסיף במצוות בצורה לא מאוזנת, יכול לגרום לגרעותה במקום אחר. למשל, לעשות מצוות על חשבון מישהו אחר, אשתך, משפחה וכו'. לא לשכוח את חובות הבסיס, ובמקומן להוסיף החמרות במקום שאין בהם חובה. למשל, להחמיר לדעת דיני מקווה בשבת, לפני שיודעים דיני שבת בסיסיים וכדומה. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון. אז יבדיל משה 3 ערים. מדוע נכנס נושא זה באמצע דברי משה? נראה לכאורה לא קשור. יש מספר תשובות, הבאתי רק חלק. תשובה ראשונה של אבן עזרא, שכותב שהבדלת הערים ודברי הברית נעשו כרונולוגית באותו יום. ספורנו כותב שאחר שתהיה חשיבות קיום המצוות, מראה להם שמיד הוא עושה. אפשרות שלישית, פסוק קודם כתוב שמור מצוותיו ולמען תאריך ימים. אז במקרה שזה לא יקרה חס וחלילה, יש הרי מקלט לרוצח בשוגג. אפשרות רביעית ולא אחרונה, הכלי יקר אומר שמשה מראה לעם שכשבא על ידו מצווה הוא עושה אותה מיד ואל יחמיצנה. טיפ שני, אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. כותב הזוהר הקדוש. וכל מי שהיה בעולם הזה ולא עסק בתורה לדעת אותו, מוטב לו וכו'. לשם כך הביא הקדוש ברוך הוא את האדם לעולם וכו'. וסוד זה הוא כלל סוד האמונה וכו'. סוד התורה שבכתב וסוד התורה שבעל פה, והכל אחד מומלץ להרחיב במקור, שנזכה ושיזכה כל עם ישראל כרצון ובעזרת השם וחסדו, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.